ברוכים הבאים לפודקאסט מחדשים, הבית הטכנולוגי למגזר החרדי. אז אהלן, אנחנו מתחילים היום פרק ראשון בפודקאסט סופר מעניין. הפודקאסט הולך לדבר על בעצם מעגל הליד עד לקוח או עד האפסייל של כל עסק, אבל עם דגש על המגזר החרדי. והדבר המעניין שאנחנו הולכים לדבר פה זה בעצם על השילוב, או לפחות מהנקודת מבט של טכנולוגיה שמלווה את הליד עד השלב של האפסייל בכל עסק, אבל דווקא מהנקודת מבט החרדית. וזה נושא מאוד מעניין, כי בעצם כל עסק מתנהל סביב הלקוחות שלו, והלקוחות שלו מתחילים כליד, כאיזושהי הזדמנות לעסקה, ומסתיימים באותו לקוח שהוא לקוח חוזר. זה המטרה של כל עסק. ואנחנו הולכים לבחון את זה באמת לפי הסדר הזה. איך עושים את המרקטינג כדי להביא את הלידים, איך עושים את התהליך מחירה עם עזרים טכנולוגיים, איך מנהלים את העסק בעזרים טכנולוגיים, ואנחנו ממש נצמד למסלול הזה. אז אני רוני אפטר, ואיתי נמצאת בת שבע גויכמן. אתה רוצה שנגיד כמה מילים על עצמנו? ודאי שתגידי כמה מילים על עצמך, זה חלק מהעניין. בוא נתחיל. אני מ-OTE, בת שבע היא אחת מהאנשים היותר מוכשרות, פורצת דרך בתחום הצ'טבוטים, במגזר החרדי ובכלל. אולי אחת המובילות היום בתחום הזה, ואנחנו הפודקאסט מחדשים, פודקאסט שמדבר בעצם על חדשנות טכנולוגית במגזר החרדי, אבל הטוויסט שלנו הוא בעצם לדבר על זה איפשהו בגובה העיניים, נכון? אני צודק? לא. אז טוב, אני לקחתי את מיקרופון ראשון, אבל בת שבע, תציגי את עצמך. אוקיי, אז אני בת שבע גויכמן. כמו שרוני אמר, אני בעיקר מתעסקת היום צ'טבוטים, מבוססי שיחה, שזה אומר במגוון ערוצים, שזה וואטסאפ, אתר, רשתות חברתיות, לא משנה, כל מה שבעצם יכול להיות מבוסס שיחה ואוטומטי, כמובן בהתבסס גם על AI וכל הדברים האלה, ומחובר לאוטומציות, שבעצם מתחברות מאחורי הקלעים וכל מיני מערכות בתוך העסק. זה באמת ההתמחות שלנו. העסק שלי כיום בשותפות, יחד עם פישר ברכר, שהוא גם מתכנת, וביחד אנחנו בעצם יוצרים מוצרים, שהם מופיינים דבר ראשון ברמה מאוד גבוהה, וגם בנויים בכלים וטכנולוגיות חדישות, בקוד, בנו קוד, כמובן בכלים הכי חדשים שיש בשוק, ואנחנו כבר מעל 3.5 שנים, אני בכל אופן בתחום, הוא יותר מזה, כאילו הוא עוסק בתכנות קודם, בכל מיני מקומות, ואנחנו עובדים בעיקר עם המגזר החרדי והדתי, בעיקר, לא רק. וזהו, בוא נגיד שהרבה מכירים אותנו היום מהתחום של הגרלות, כל העניין הזה עם הסטטוסים, קמפיינים וכולי. אני יכולה להגיד היום שאנחנו החברה שמובילה את התחום הזה, זאת אומרת כל הקמפיינים הגדולים האחרונים שהראו ברשת, זה דברים שאנחנו עשינו. כרגע התחום הזה הוא קצת, בוא נקרא לו, יש כל מיני תזוזות. טל בספק. כן, אבל בשבילנו זו הזדמנות, כי אנחנו רואים, בכל מקרה זה לא היה התחום היחיד שהתעסקנו בו, אבל כרגע אנחנו באמת ממנפים את זה למקומות חדשים, שבעזרת השם עוד ישמעו על זה, וזהו, ותציג את עצמך, וסתם זה מעניין איך אנחנו בכלל מכירים. וואו, איך אנחנו מכירים? אז אני הייתי מתרגל בקורס שבת שבע למדה. היום אני מרצה בקורס הזה, היא הייתה המחזור הראשון כן. של מכללת פרוג לצ'טבוטים ואוטומציות במגמה הזאת. אני חושבת שזה הקורס הראשון בארץ בכלל למגזר החרדי של בוטים ואוטומציות. זה הקורס הראשון בארץ למגזר החרדי של בוטים ואוטומציות, בהחלט. אני למדתי במחזור הראשון. במחזור השני כבר הייתי מתרגל, לדעתי לקראת הסוף כבר הייתי אפילו מרצה בחלק מהשיעורים, ומאז אני מרצה בתחום הזה.
טוב, אני חושב שהצגנו את עצמנו די בצורה טובה, ובואו נדבר על מה אנחנו הולכים לדבר בפרק הזה. בפרק הזה אנחנו הולכים לדבר דווקא על הנושא של לפני העסקה, איך אנחנו מביאים את הלקוחות לעסק שלנו, ואיך אנחנו יכולים באמת להסתכל על זה בצורה מאוד מאוד טובה. עכשיו, את אמרת לי משפט, באחד השיחות שלנו אמרתי משפט מאוד מאוד חזק, שהרבה פעמים דווקא יש איזושהי שמרנות תפיסתית גם בנוגע לניהול עסק. זה עובד לי, אני יודע לעשות את זה ככה, אני לא הולך לשנות את זה. עכשיו, הרבה פעמים אנחנו רוצים להקל על החיי העבודה שלנו, זאת אומרת, דברים שיכולים לקחת לנו שעות בשבוע, ושעות שלנו, שעות יקרות, וכשאני אומר שלנו, אני מתכוון לכל בעל עסק, ואנחנו לא נעשה איזשהו שום שינוי, לא נכניס שום טכנולוגיה לתוך הדבר הזה, כי אנחנו אומרים, זה המוכר והידוע, אנחנו מכירים, אנחנו יודעים לעשות את זה, אנחנו יודעים להוציא קבלות לכתוב ביד, אז זה לוקח לנו קבלה לכתוב בדיוק דקה, 2, למה ללכת לשנות דברים? והלמה הזה הוא מה שאנחנו הולכים לבחון בפודקאסט הזה, לפחות בעונה הראשונה שלו. וכמו שאמרתי, אנחנו נתחיל לפי הסדר, ואנחנו נדבר דווקא על הנושא הזה של שיווק במגזר החרדי. ואחד הדברים הראשונים שאנחנו מדברים בשיווק במגזר החרדי זה, תתאים את המדיום לקהל הלקוחות שלך. זאת אומרת, מה זה מדיום? מדיום זה בעצם המקום או הפורמט שבו אנחנו מפרסמים דברים. זה יכול להיות מלשים הודעות רחוב, עד לפרסם אפילו באינסטגרם. אוקיי? זאת אומרת, מפה ועד שם, כי היום המגזר החרדי, בסופו של דבר, מחולק להרבה הרבה הרבה מאוד תתי מגזר, שכל אחד צורך את הפרסום שלו במקום אחר. והרבה פעמים שדווקא שאנחנו מפרסמים, אנחנו איפשהו קצת שוכחים למי אנחנו מפרסמים, מה אנחנו מפרסמים, ואיפה נכון לפרסם את זה. אני צודק עד כאן? מה זה מופכתי, כאילו שוכחים? כי אנחנו, לדוגמה, אני אתן לך דוגמה מעולה. הרבה פעמים, ודווקא מהתחום שבו את מתמחה, הרבה פעמים אנחנו מפרסמים, לדוגמה, אנשים מפרסמים בסטטוס, אוקיי? וכל מה שמעניין אותם זה להגדיל צפיות. נכון? יש מגמה מאוד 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 גדולה להגדיל צפיות בסטטוסים, אנשים עושים הגרלות, כמו שאת כבר הזכרת, אנשים עושים הגרלות, אנשים עושים הרבה מאוד דברים, כדי להגיע למקום של, יש לי 5,000 צפיות, יש לי 4,000 צפיות. אבל בואו נבין שנייה, אם בסופו של דבר המטרה שלי, כשאני מגיע לפרסם, היא למכור מוצר. בתכלס שכבעל עסק, המטרה שלי תמיד בסוף השורה התחתונה היא הכסף. ומאיפה מגיע הכסף? מגיע הכסף מהצופים שלי? או שהצופים שלי רק צורכים את מה שאני מפרסם, אבל הם לא באמת מומרים להיות לקוח. אוקיי? זאת אומרת, תהליך ההמרה הזה. השאלה למה לא? השאלה אם הם באמת הקהל היעד שלו לא בסטטוסים, או שהוא לא יודע לעשות מחירות מהסטטוס. זה שתי דברים שונים. מעולה, אז אנחנו צריכים לבחון קודם כל, מי קהל היעד בחתכי שוק, בתוך המגזר החרדי, לכל מדיום. זה בדיוק הנקודה. זאת אומרת, לכן אנחנו תמיד חוזרים לנקודה הזאת. אולי הקהל יעד שלי, אם אני לא יודע, אם אני מוכר שטריימלים נמוכים כמו שהיה לפני 30 שנה, אז קהל היעד שלי לא נמצא בסטטוסים. גם אם יש לי יכולת להגדיל צופים בסטטוס בתוך תהליך איך מייצרים שטריימל, עדיין זה לא קהל היעד שלי. אז אולי יהיה לי הרבה מאוד צופים, אבל זה לא יומר לכסף. זאת אומרת, ופה אני חוטא למטרה, כי הרבה פעמים הלבבות הירוקים, לכל מי שצופה בסטטוסים יודע מה זה אומר, חוטא למטרה שלנו. וכשאנחנו יוצאים לשיווק, אנחנו צריכים להבין איפה אנחנו, מה הגול שלנו בתוך האירוע הזה. זה מעניין, אבל זה לדעתי נכון ולא נכון. כי דבר ראשון, בשיווק, היום, דבר ראשון, בוא נגיד ככה, יש את השיווק המקצועי. ושנינו לא אנשי שיווק, חייבים לציין את זה. כאילו, אנחנו לא אנשי שיווק, לפחות אני לא איש שיווק, אבל, זאת אומרת, הידע שלי במקום הזה הוא מוגבל, אבל אני בעל עסק, ואני צריך ללמוד את הדברים האלה, ודווקא אני בוחן אותם מהמקום הטכנולוגי של פיתוח ללקוחות. אז ברשמי, אנחנו לא אנשי שיווק. כאילו, אני בכל אופן, זה לא התפקיד הרשמי, אבל בפועל זה מה שאני עושה בעסק, ובגלל שאני מתעסקת המון עם קמפיינים וזה, אני ממש כאילו נושמת את הדבר הזה, ואני חושבת שגם צברתי ניסיון בזה. בסוף אני גם מתחברת לזה, בוא נגיד ככה. אני חושבת בוא נגיד ככה, יש את השיווק המסורתי,
אוקיי? שיווק המסורתי, כמו שאנחנו יודעים, שהיה פעם, שזה מודעות רחוב, מקומונים, עיתונים, כל הדברים האלה שהיו במשך שנים ועבדו מצוין. גם פה לאוזן נכלל בתוך הדבר הזה. עם התקדמות של הטכנולוגיה והאינטרנט, ושהכל הפך להיות משהו גלובלי, הדבר שהכי היום, בשנים, עשור האחרונות, אני לא יודעת כמה זמן בדיוק, הפכנו להיות צרכנים של תוכן, וקשרים, בוא נקרא לזה ככה, הכל בגובה העיניים. זאת אומרת, כל הרשתות החברתיות בעצם הביאו אותנו למצב, שאנחנו יכולים ליצור קשרים כמעט עם כל אחד. שיש לנו אפשרות, אם פעם דמויות ידועות, היו משהו שהיינו רואים אותו בוא נגיד, היו רואים אותו בטלוויזיה, בפרסומות, בכל מיני מקומות כאלה, היום אנחנו יכולים לעקוב לכם בפייסבוק, אנחנו יכולים להגיב להם, הם מגיבים לנו. יש לנו אפשרות ליצור קשר עם אנשים שפעם לא יכולנו ליצור איתם קשר. עכשיו, גם כל הדבר הזה של הרשתות החברתיות הוביל למצב של, זאת אומרת, פעם מה שהעיתון היה מספר לנו, מה שהחדשות היום מספרות לנו, זה מה שהיינו יודעים. כל הרשתות החברתיות הגיעו למצב שאנחנו צורכים תוכן שהוא לא מצונזר, שיש לנו אפשרות לשתף תכנים שלנו אישיים עם אנשים, ויש לנו פלטפורמות לשתף בהם, ואין אף אחד שכאילו גם מצנזר את זה, זאת אומרת, האמון של אנשים... כשאתה מדברת על צנזורה, אתה מדברת כאילו בעצם אין צנזורה בקשר בין הבעל עסק, או בין מי שמשווק את עצמו, לבין הלקוח הסופי. כן, כאילו... התוכן הרבה יותר אישי, הוא יותר אותנטי, בוא נגיד ככה. אוקיי. אם פעם היה, לא יודעת, זו היה אירוע ביטחוני, והיינו מקבלים את התמונות מתוך הצלמים של העיתונים, הכתבים שהיו מגיעים, היום כל אחד עם פלאפון מגיע ומצלם, ויש לנו תיעודים הרבה יותר אותנטיים, והרבה יותר, בוא נגיד, אולי העיתון לא היה מפרסם אותו, ואנחנו יכולים לדעת, זאת אומרת, יש לנו אפשרות לדעת דברים שהם, אתה יודע, לפעמים גם, שאנשים מפרסמים, זאת אומרת, לא מישהו בעל אינטרס החליט מה כן לפרסם לנו, מה לא לפרסם לנו. והדבר הזה בעצם יצר שככל שאנחנו יותר, הציבור מחפש אותנטיות, אוקיי? זה מה שכל הרשתות החברתיות האלה, זה מה שקרה בסוף. הוא מחפש חיבור, הוא מחפש אותנטיות, הוא מחפש, בוא נגיד, הרמת אמון, ככל שיש קשר יותר ישיר עם מי שמפרסם לבין מי שרואה אותו, יש קשר יותר ישיר, הרמת אמון היא הרבה יותר גבוהה. עכשיו אנחנו יודעים שבשביל לקנות מוצר, אנחנו צריכים לפתח אמון. בין אם זה מודעת רחוב, בין אם זה פרסומת שאנחנו רואים, בין אם זה, לא יודעת, מיילים שאנחנו מקבלים. בסוף, מה שיקבע אם אנחנו נרכוש, בין היתר זה רמת האמון שלנו במוצר ומי שמוכר לנו. אז מה שקורה שהיום, כל עניין השיווק הפך להיות שאנשים קונים מהאנשים. זאת אומרת, אל תשים, אתה רוצה לקנות מוצר, אתה לא עכשיו תפרסם רק את המוצר, בדרך כלל אתה גם תפרסם את מי שמוכר אותו. אתה תשווק גם את האיש שמאחורי זה. אתה תגרום לקהל להתחבר לבן אדם. ובעצם השיטה הזאת של אנשים קונים מאנשים, גרמה לצורת משפך שיווקי, שאנשים יוצרים קהילות, יוצרים תוכן, יוצרים קשרים עם העוקבים שלהם, וככל שרמת האמון עולה, ואנשים מתחברים לדמויות האלה בעצם שמוקבים אחרים, זאת אומרת, המחירות הרבה יותר קלות בסוף, כי בעצם, קיצור, יצרת פה כבר קשר, יצרת פה תהליך מסוים, שמה שנשאר למי שהוא בעצם רוצה למכור את המוצר, זה פשוט להציע לו, בוא תקנה ממני, אוקיי? כמובן, גם יש כללים איך מוכרים וכולי, אבל בוא נגיד, הוא עשה כבר חצי דרך, אוקיי? ואוקיי, בוא נגיד ככה, השיווק היום הוא קצת, הצורת שיווק הזאת היא קצת יותר ארוכה, כי לוקח זמן לפתח את המערכת יחסים הזאת עם העוקבים וכולי, אבל בסוף היא עובדת מדהים, זאת אומרת, שיחות מחירה הרבה יותר קלות, תהליך הרכישה הוא הרבה יותר מהיר וקצר, וזה יכול להיות כאילו, העסק לא מוציא גם הרבה כסף על פרסום ממומן, זאת אומרת, יש לו קהילת עוקבים שלו, הוא מתחזק אותה, והוא מוכר שם, והוא לא מוציא עכשיו מלא כסף לפרסומות בעיתונים, באתרי חדשות, וכל מיני דברים שפעבר היו מאוד מאוד יקרים. אז זה בעצם מה שקורה היום. אז עכשיו לגבי מה שאמרת, שיכול להיות שבאמת הלקוחות שלהם לא נמצאים במקומות האלה, אז זה גם יכול להיות, אבל כן יוצר מצב של עסק הזה יש הרבה חשיפה, ובסוף אנחנו גרים בקהילות, זאת אומרת, מספיק שמישהו צופה בסטטוס, והוא ראה, אוקיי, הוא מוכר שטר אימיילים, אני לא צריך את זה,
אבל נגיד הלך בסעודת שבת, דיבר, ישב עם המשפחה שלו, וסיפר את זה שם. זה האיש לשטריימלים, כאילו, אם מישהו יודע את הנושא, אז הוא אומר, זה האיש לשטריימלים. בדיוק, וזה שם... אבל פה את מדברת בעצם רק על מדיום אחד, שזה המדיום בואי נחלק שנייה, את שני הצורות, נקרא לזה, הפונקציות של הפרסום במגזר החרדי, שזה המדיה הוויזואלית, אוקיי? שזה הוואטסאפ, ואפילו אינסטגרם, פייסבוק, בכל דרך... הדיגיטל. בעצם, כן, בעצם כל הדיגיטל החרדי, אוקיי? שהוא עובד שונה לחלוטין אגב, שונה לחלוטין מצד אחד מהמגזר הכללי, ומצד שני יש הרבה מאוד הקבלה, שאנחנו נדבר על זה, אבל יש הרבה מאוד, מאוד אחוזים, שעדיין קיימים וצורכים את התוכן השיווקי שלהם, מתוך המדיה המודפסת. הוא לא מעניין לגמרי, כאילו בוא, אפילו סתם, בואי נדבר שנייה על נתונים, אוקיי? במקרה הדפסתי פה, כל מיני נתונים שיש לנו על המגזר החרדי, אוקיי? לדוגמה, זה מהמכון החרדי למדיניות. אז יש לך, בין 2020 ל-2023, יש לך עלייה של 10%, זאת אומרת 29% ב-2020 ו-39% מהציבור החרדי ב-2023, שמשתמשים בוואטסאפ. צפייה בסטטוסים לדוגמה, אנחנו מדברים פה רק על 25%. מכלל האוכלוסייה החרדית? מכלל האוכלוסייה החרדית. וואו. צפייה בסטטוסים, אוקיי? עכשיו, אני מניח שהם עשו עבודה מאוד, מאוד מעמיקה כדי להגיע לנתונים האלה. חיבור אינטרנט ביתי היה ב-2020 היה 43%, ב-2023 52%. זה עולה גם בעקבות הקורונה. חיבור באינטרנט ביתי, מצד שני שימוש באינטרנט, 71% מהחרדים משתמשים באינטרנט כלשהו, אוקיי? עכשיו, זאת אומרת, אם אנחנו מדברים כרגע על הפרסום למגזר החרדי ב-2023, שזה הפעם האחרונה שלפחות בדקו את זה, אנחנו מדברים על 39% שימוש בוואטסאפ, ו-25% בכלל צפייה בסטטוסים. זאת אומרת, סטטוסים כמדיה טכנולוגית משמש אותנו רק רבע מהאוכלוסייה. וכלל המדיומים, אוקיי? סתם, כלל המדיומים במגזר החרדי, נעבור עליהם שנייה, אוקיי? אומרים פה שנייה על עיתונות מודפסת, אוקיי? 60% קוראים עיתון בימי חול, במגזר החרדי, לעומת אגב 43% באוכלוסייה הכללית. 70% קוראים עיתון בסוף שבוע, אוקיי? במגזר החרדי, לעומת 49% מכלל האוכלוסייה. אנחנו מדברים פה על עלייה מאוד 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 חדה של צריכת תוכן שיווקי במדיה המודפסת, אוקיי? כמובן זה מהמכון החרדי למדיניות, זה נתונים שלהם. יש לך חינמונים בעלוני שבת, שזה, עלוני שבת היום עשה קפיצת מדרגה ענקית. יש לך את קו עיתונות, יש לך את מרכז עניינים, יש לך את כוח הפרסום, שיש שם תפוצה מאוד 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 רחבה והרבה מאוד מאוד שיווק, שאת לא תראי אותו בכלל במדיה הדיגיטלית. יש לך שבועונים, כמו משפחה, בקהילה, שיש להם, עוד פעם, תנתח שוק מאוד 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 גדול, היומונים, אוקיי, בעצם העיתונים היומיים, יש לך את יתד נאמן, המודיע ויום ליום, לדוגמה, אוקיי, שבאמת מתחלק מאוד מאוד למגזר כזה או אחר, ולכל אחד בעצם יש את השפה שלו, את הסגנון שלו, את הסגנון הפרסומי שלו, ותלוי מה אתה משווק. בסופו של דבר, זה המדד שלנו, זה היכולת שלנו, ואם עסק צריך למדוד נתונים, עסק מודד נתונים ברמה של כמה כסף זה מכניס לי. אני אספר לו סיפור, אני חושב שכבר סיפרתי לך את זה, פנו אליי לפני, ממש בתקופת החגים, תקופת החגים זה התקופה, זאת אומרת, אני כמובן באזור מראש חודש אלול, אוקיי, ועד אחרי שמחת תורה, זה התקופה השיווקית של עמותות, נכון? זו התקופה שעמותות, בעצם זו התקופה הכי שיווקית שיש לכולם, אבל עמותות זה הזמן בעצם שהם פורחים בהם. ויש איזושהי עמותה שפנו אליי, שהם עשו שיווק,
עם אושיות רשת חרדיות, שזה סיגמנט אחר לגמרי מאושיות רשת במגזר הכללי. זאת אומרת, הם מתנהלים אחרת, הצורת ומבנה התכנים שלהם הוא שונה לחלוטין, והם אמרו לי, אוקיי, אז יצאנו ועשינו מה שנקרא שטאפ עם XYZ, כמה וכמה אושיות, והנתוני צפיות שלהם גבוהים ביותר. אנחנו מדברים על 15,000 נתוני צפיות. קשה לי להאמין. שקשה להאמין שזה בסדר. לא, אני יודעת פשוט, אני מאוד מכירה נתונים של אושיות. בוא נגיד יותר מ-10,000 זה מאוד לא מצוי, אבל אוקיי, נדיר ביותר. אני אומר, אוקיי, אתה יודע משהו, אפילו ניקח את זה 10,000. ולאן שזה הלך אחרי זה, בעצם הם עשו איזשהו קישור שמגיעים לדף נחיתה, שבו משאירים פרטים וכו'. ובמקרה הזה, הם קיבלו 300 אנשים שקליקו על הקישור, ורק, אני חושב, מספר חד ספרתי של אנשים שהשאירו פרטים. והם פנו אליי, שצריך לבדוק, זה לא הלקוח שלי, אבל הם רצו שאני אעיף מבט, להבין מה היה תקלה באוטומציה. אמרתי להם, אם היה פה איזשהו כן מילוי טופס, באוטומציה לא הייתה תקלה. הייתה תקלה בשיווק שלכם. זאת אומרת, איפשהו בשרשרת הקליקים הזאת של, יש לנו איזשהו אושיית רשת שמפרסמת אותנו, שאמורה להוביל, המטרה שלה, הרי יש פה שרשרת, כמו שאת אומרת, משפך שיווקי, שזה אמור להביא לאתר, שבאתר הזה אמורים להשאיר פרטים, וללחוץ על אישור ושלח, משהו שם נדפק, זאת אומרת, משהו שם לא עשיתם חשיבה. אתה שדי קופץ לי מה לא טוב שם. מסתבר, כי את חיה את העולמות האלה לגמרי, זאת אומרת, זה עולמות התוכן שלך בצורה יומיומית, ודווקא זה משהו שבמדיה המודפסת, התהליך הוא יותר קצר, המשפך השיווקי יותר קצר, ובואי בואו ננסה שנייה למנות את הצור, מה שהתחלנו בעצם לעשות, זה למנות את המדיומים החרדים לשיווק. יש לנו את המודעות רחוב, שבציבור החרדי הם עדיין מקום מאוד מאוד גדול ונכון, לא רק למודעות אבל. זה מתאים, בוא נגיד לכאלה שגרים בריכוזים חרדים. בסדר גמור. אני גר לדוגמה, אתה רוצה לפרסם מודעה, אתה יכול לשים אולי בכניסה לבית כנסת, אם מישהו יעיף מבט לא בטוח. אבל הנה, כניסה לבית כנסת זה משהו שמייחד את מגזר החרדי כמודעת שיווק, נכון? בתכלס. ומודעות רחוב, ריכוזים חרדיים, זה כוח קנייה מאוד מאוד גדול. בני ברק זה כוח קנייה מאוד גדול, ירושלים בשכונות החרדיות זה כוח קנייה מאוד גדול, ביתר, קריית ספר, בית שמש, אלו ריכוזים חרדיים עם כוח קנייה מאוד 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 גדול. זאת אומרת, גם אם עסק שמבוסס על אחוז מכלל האוכלוסייה הזאת, הוא עדיין עסק גדול מאוד עם מספר לקוחות מאוד מאוד גדול. גם אם זה 1%. זאת אומרת, יש לנו מודעות רחוב, יש לנו עיתונות מודפסת, שהוא עדיין במגזר החרדי קיים ככוח שיווק מאוד מאוד גדול. והנקודה שבה אמרתי, אוקיי, בואו ננסה שנייה להבין איפה במשפך השיווקי שלך לא עבד לך טוב, אז זה טכנולוגית, זה ניתן למבחן גם במודעת רחוב. זאת אומרת, גם אם שמת מודעת רחוב בבית שמש, בבני ברק, בקריית ספר, בביתר, פר שכונות, אתה עדיין יכול למדוד את זה. זאת אומרת, אם לדוגמה שמת, נעשה שלי אפילו איזשהו תרגיל משהו. איך הוא מודד באמת נתונים? אז בוא נדבר, יש לזה כלים טכנולוגיים, זה בדיוק מטרת הפודקאסט שלנו. זאת אומרת, אם עכשיו הלכת ושמת ב4 שכונות בבני ברק, X כסף על מודעות רחוב, ושמת בביתר, ב-A או ב-B, ושמת בבית שמש, ב-א', ב', ג', ד', ולדעתי כבר עומדים שם כמעט בי', שכל אחד הוא סיגמנט שונה של מגזר חרדי, אוקיי? זאת אומרת, אם תשים בג' וא', זה סיגמנטים אחרים וצורת שיווק אחרת, א', הרבה יותר אמריקאי, רמת הנחלים וכו', ג' הרבה יותר ישראלי, ישיבות הארדקור, הוא יפורסם שונה לחלוטין בצורת פרסום שלו, ואתה יכול למדוד את זה. והכלים הטכנולוגיים למדוד את זה, זה בעצם כלים טכנולוגיים של מדידת מספרי טלפון. אתה שם מספרי טלפון שונים בכל מודעה. אוקיי? לדוגמה, הלכת לבני ברק, שמת מספר טלפון אחד בשכונה בצפון בני ברק, מערב בני ברק, מה שזה לא יהיה, ושמת בביתר, ב-A, שמת מספר טלפון אחד, והיום המרכזיות הטכנולוגיים, הקול סנטרים, נותנים בקלות את הדברים האלה, זאת אומרת, מספר טלפון לכל מודעה, ועכשיו אתה רואה כמה אנשים יתקשרו אליך. וזה מדהים, כי כאילו אתה יכול להגיד, אוקיי,
שמתי 5,000 שקל בבני ברק, 5,000 שקל בביתר, בכל עיר שמתי 5,000 שקל, אוקיי? עכשיו, מביתר התקשרו אליי 200 אנשים, אוקיי? וואלה, מבני ברק התקשרו אליי 500 אנשים. אז אני צריך לשים בבני ברק יותר. אבל מצד שני, בביתר שהתקשרו אליי 200 אנשים, סגרתי עסקה עם 50, אוקיי? זאת אומרת, סגרתי עסקה עם 25% מהלידים שלי, זה יחס המרה של ליד זו הזדמנות לעסקה, כמו שכבר הזכרנו בהתחלה. סגרתי, היחס המרה שלי הוא 25% ממודעות רחוב, אנחנו מדברים כרגע לכאורה, על המקום הכי שטייטל, המקום הכי לא טכנולוגי, והוא עדיין ניתן למדידה בכלים טכנולוגיים. סגרתי 25%, שזה יחס המרה מדהים, כמו שאמרתי, ובבני ברק התקשרו אליי 500 אנשים, וגם כן סגרתי עם 50 אנשים. אבל יחס ההמרה הוא הרבה יותר קטן, נכון? ובעצם אם אני עכשיו בא לומר, אוקיי, בבני ברק התקשרו אליי 500 אנשים, סגרתי עם 50 אנשים, בעצם סגרתי עם 10% יחס המרה. אנחנו רואים פה על פער מאוד מאוד גדול. אז האדם יגיד, אז אני אשים יותר כסף על בני ברק, כי שם התקשרו אליי 500. אבל לא, אתה צריך עכשיו לרכז את כל הכסף שלך דווקא בביתר, אוקיי? ששם, ואני עוד פעם נותן דוגמאות, אנחנו מדברים פה כרגע על זה, לקחתי שנייה סיגמנטים, כי שם היחס המרה שלו ב-25%. אז במקום לשים 5,000 או 2,000 שקל בכל מקום, שים את כל הכסף שלך במקומות שהביאו לך את היחס המרה הגבוה ביותר. למה? כי מה זה אומר? זה אומר שהלקוחות האמיתיים שלך נמצאים בריכוז הזה. תבין את הסיגמנט שלהם, תפרסם בעיקר להם. יכול להיות שהם לא נמצאים רק בביתר, יכול להיות שיש ריכוזים ספציפיים, לא רק שזה מתאים רק להם. וזה גם כלים שנמצאים. זאת אומרת, אתה יכול לגשת כמעט לכל מערכת טלפוניה, יכולה לספק לך את הדבר הזה. יש את אייל וחנן, אייל גרשון וחנן אבצ'וק, שהם נותנים את זה במערכת שלהם, איך זה נקרא? קול בוקס, אוקיי? באמת, המדידות של מספרי טלפון. וזה מדהים שאנחנו הולכים למדוד את הדברים האלה, ולפעמים אנחנו אומרים, לא, אנחנו מסתכלים שכבה ראשונה. והטכנולוגיה נותנת לנו להסתכל בצורה הרבה יותר מדויקת, מבוססת אחוזים, ולהשקיע את הכסף שלנו הרבה יותר חכם. כי בסופו של דבר אתה מגיע לסוף שנה, אתה אומר, אוקיי, השקעתי 100,000 שקל בפרסום, כמה כסף זה יחזיר לי? כמה כל שקל בפרסום, במדיה הכללית שאתה מפרסם בפייסבוק, מאוד מאוד קל, כי פייסבוק כבר בנו את הכלים שלהם בצורה כזאת, שאתה אומר, כל שקל שאני מוציא על הפרסום, כמה הוא מכניס לי? כמה עולה לי כל ליד? ליד עולה לי 7.5 שקל, והיחס המרה שהוא כזה, זאת אומרת שאני מרוויח על כל ליד, לכאורה בחישוב הכללי, מרוויח עליו 2,000 שקל, מרוויח עליו 200 שקל, אחלה. במדיומים שאנחנו מדברים על המגזר החרדי, ואנחנו מתחילים שנייה לדבר על המדיה המודפסת, הכי ישנה, הכי עתיקה, 200 שנה אחורה, שמדיה מודפסת בשלטי חוצות, ובכניסה לבתי כנסת, ובפרסומות רצות, לא יודע אם זה קיים בנדורים פלוס, או מה שזה לא יהיה, זה גם זה ניתן למדידה בכלים טכנולוגיים. ולעסק זה יכול לחסוך 10,000 שקלים בשנה. כאילו לכאורה אתה אומר, גם הדבר הכי פרימיטיבי, כמו שהפעם גם הוא היום ניתן למדידה. בממשלת כלים טכנולוגיים. זאת אומרת, הכלים הטכנולוגיים לא מתאימים דווקא, וזה אולי הנקודה הכי חשובה, הכלים הטכנולוגיים לא מתאימים דווקא לשיווק טכנולוגי, למדיה הדיגיטלית. זאת אומרת, זה לא אומר, אוקיי, זה דיגיטלי וזה טכנולוגי, שניהם מסתיימים באותם 3 אותיות, ולכן זה קיים רק עבור זה. לא, הטכנולוגיה בסופו של דבר אמורה לשרת אותנו בכל השכבות, כי עוזרת לנו להיות הרבה יותר מדויקים. כמו שאנחנו היום, כמו שכל אדם משתמש בצ'אט GPT לכל דבר, כדי לדייק את עצמו ולדייק את הרעיונות שלו. אוקיי? ובאמת אנשים שמנסים להשתמש בצ'אט GPT כדי שיביא להם את הרעיונות שהוא יהיה היזם והם יהיו היוצר בפועל, זה לא עובד טוב. זהו, זה כאילו, זה אולי המדיום הראשון שצריך להבין למי הוא קיים. עכשיו, פה צריך להבין, באמת, למי קיים העיתונות המודפסת. אני אישית, לדוגמה, לא קראתי עיתונות מודפסת הרבה מאוד זמן. זאת אומרת, אם מישהו רוצה למכור לי משהו, ושאני מתכוון לי, אני מתכוון ללקוח שהסיגמנט שלו זה אלה שלי, העיתונות המודפסת לא מעניינת. לא יתד של יום שלישי בחינם, ולא כוח הפרסום, ולא מרכז הענייני, ולא מה שזה לא יהיה. זה לא בשבילי. אין לי שום מנוי לשום עיתון, גם לא בשבת. אז, וכמוני יש הרבה. זאת אומרת, אני, לדוגמה, הסיגמנט שלי הוא כוח קנייה מאוד מאוד גדול. גם הסיגמנט שלך הוא כוח קנייה מאוד מאוד גדול, וצריך להבין איך משווקים לי, ואיך משווקים, אבל מצד שני, הכוח הקנייה עדיין הגדול ביותר,
בתכלס, הכוח הקנייה הגדול ביותר במגזר החרדי צורך את המידע שלו, דווקא מהמקום הזה של עיתונות מודפסת, שלא נמדד בלייקים. זאת אומרת, הוא לא נמדד בצפיות, הוא לא נמדד בלייקים, את לא באמת יכולה לדעת, אין שום נתון, בכל מה שחיפשתי ועשינו עבודת מחקר הרי מטורפת, ואין שום נתון לכמה אנשים צופים במודעה, אם שמת בגן ורשה בבני ברק, מודעת רחוב, לא משנה, זה קייטנת אישה באב, או כל דבר אחר. שיושב שם ויכול לספור כמה אנשים. אין עדיין כלי AI, ויכול להיות שעלית פה על משהו, אבל אין עדיין כלי AI שסופר את זה. כבר יש מצלמות בכבישים, כבר יש מצלמות שסופרות כמה מכוניות עוברות בכביש, אז אני מאמינה שזה עניין של זמן שיעשו את זה. זה עניין של זמן, אבל עדיין זה לא קיים. אז המדיד הזה של צפיות שאנחנו רגילים היום, כמעט כל חברת פרסום מודדת לפי זה, קשה מאוד למדוד את זה. אבל תכלס, בוא נגיד, אתה מקבל נתונים של קליקים. אז כאילו, למה זה חשוב גם לקבל את הנתונים של הצפיות? אין לך, קודם כל, כאילו של טלפונים במקרה של ה... מעולה, זו קודם כל שאלה מעולה, אבל לדוגמה, אם יש לי, בבני ברק לדוגמה, אם הייתי יכול למדוד, ולהגיד, למודעת רחוב שלי, בגן ורשה, נחשפו 50,000 איש. כמה אנשים יצרו קשר מתוך המודעה הזאת? 500 איש. כמה מתוכם סגרתי? 100 איש. עכשיו, אני נצטרך לבדוק את זה באחוזים. אז זה אחוז, ועוד, לא יודע, כמה אחוזים מתוך ה-500? אין לך את כל התמונה. בדיוק, אין לך את כל התמונה. ויכול להיות ואם תיקח בביתה, ואם אתה יכול לדעת את זה בפרדס כץ בבני ברק, אוקיי? אני אקח את זה בבני ברק, אבל נתפוס אותה כאיזשהו באמת ריכוז חרדי ותיק, שנותן לנו תמונה רחבה, בזה או בצפון בני ברק, או לא משנה מה שזה לא יהיה, ושם נחשפו למודעה שלי 2,000 איש, והתקשרו 400, וסגרו אותו מספר. אז אני צריך להשקיע שמה. זאת אומרת, אם לי היה הרבה יותר חשיפה שמה, אז הייתי יכול להגדיל, בסופו של דבר להגדיל כסף, להגדיל סגירות. כי כשעסק יוצא לשיווק, לא מעניין אותו כמה אנשים יגידו, וואי, איזה מודעה מגניבה. זה לא מעניין אף אחד, וזה אולי הנפילה אגב של, בכל מדיום פרסומי, תעשו על המודעה שלי ותסתכלו, זה תפיסה אחת, אבל כשאנחנו יוצאים למסע שיווק, אנחנו רוצים בסופו של יום להביא יותר כסף לעסק. זה מה שמעניין. זה הדבר שמעניין. אני מבינה מה שאני אומר? ואם היה לי מדיד לזה, אז יכול להיות שהיה לי יכולת לשים מודעות רחוב באזורים מסוימים הרבה יותר נכון. זה לדעתי הנקודה. זאת אומרת, אבל אין לי את הדבר הזה, אז לפחות ללכת למדוד מהשלב הראשון שאני יכול למדוד. שזה מספרי הטלפון. ושם אני כבר יכול להתחיל למדוד אחוזים. כי בסופו של דבר, האחוזים זה המספר. אחוזים זה לא המספר. אחוזים זה היכולת שלי להבין איפה אני יכול להרוויח יותר, איפה אני יכול לקבל הרבה יותר, איפה אני צריך להשקיע יותר. שזה אולי הנקודה הכי חשובה, איפה אני צריך להשקיע יותר. מעניין. סתם משהו שמאוד מאוד קפץ לי, כאילו, שדיברנו נגיד על הפרסום הזה, לעומת הפרסום בדיגיטל. בוא נגיד, הפרסום היום בפרינט, מה שנקרא, הוא חייב להיות, הוא ממומן, זאת אומרת, אין מצב שאתה מפרסם בפרינט בחינם, נכון? אלא אם כן יש לך, אתה בעלים של עיתון, גם, עוד פעם, זה... הבנתי, אוקיי, מעניין, סבבה, אוקיי, אני מבין מה שאת אומרת. ומצד שני בדיגיטל, אתה יוצר לך ערוץ השיווק שלך, שאתה פעם אחת משלם עליו, אתה עוקבים לשם, ואתה משווק להם כמה שאתה רוצה. זאת אומרת, אתה לא מוגבל ביכולת שיווק ופרסום. וסתם, כאילו, תחשוב את העלויות שאתה מוציא פה, לעומת הפרסום, השיווק האורגני שאתה עושה פה, בסוף יוצא לך הרבה יותר זול בדיגיטל. אבל עוד פעם, האם אני צריך למדוד מדד הכסף כמה עולה לי, או איפה הקהל לקוחות שנמצא? טוב, בוא נגיד ככה, ברור שמי שהקהל לקוחות שלו לא נמצא שם, אין על מה לדבר, אבל אני חושבת שרוב העסקים חייב להיות איזשהו פלח מסוים מקהל היעד שלהם שנמצא בדיגיטל. אלא אם כן אתם באמת, לא יודעת, משהו למגזר, אתה יודע מה? דיברנו על זה גם. כאילו, באמת מי האנשים שצורכים את המדיה הזאת? זאת אומרת, לפי גילאים, לפי תתי מגזר. סתם, בדוגמה קווי נייס.
שאגב, זה גם פלטפורמה שיווקית. מגניב, נכון, זה פלטפורמה שיווקית לכל דבר. אוקיי, מי מקשיב לזה? כאילו אני לדוגמה מתקשרים עליי מספר, על השנייה הראשונה שאני שומעת את התקליט, אני מנתקת, אני אפילו לא מנסה לשמוע. לעומת זאת יום אחד הייתי עם איזה חברה, ואני רואה אותי פשוט שומעת, מקשיבה. אמרת לה, את רצינית? את באמת מקשיבה לדבר הזה? אמרתי לי, כן, ואני גם תורמת, ואני גם קונה, ווואו, זה הפתיע אותי ממש. אוקיי, בואי שנייה באמת ננסה להבין, מי העסקים שצורכים, אני לא חושבת שמסקים הם קהל היד. מי הקהל היד? מי קהל היד, נכון, זה יותר נכון לבחון את זה משם, מי קהל היד, אבל של איזה עסקים, זאת אומרת, אם ניקח אנשים בלי וואטסאפ, מה הם צורכים? מה הם צורכים ששונה ממני שצורך פרסומות לדוגמה מהוואטסאפ? אז לא יודע, אם זה יכול להיות בגדים מסוימים, סוג ריהוט מסוים, מוצרים לבית מאוד מאוד מסוימים, לא, אתה יודע משהו? אני מתמחה בלמכור טלפונים כשרים בדוגמה. אין לך מה לחפש בוואטסאפ. אין לי מה לחפש בוואטסאפ. כן. מבינה, זה בדיוק הנקודה, אין לי מה לחפש בוואטסאפ. זה בדיוק הנקודה. אם אני מוכר סדנאות לאיך לאסר כל מוצר בבית, אוקיי? אני מרצה לתחום הזה, אוקיי? אנשים שמאסרים כל דבר בבית, אפילו שהם קונים את זה כשר, אוקיי? אוקיי. זה קורה, יש איזה קהל יעד, יש לי הרצאה בנושא הזה, אוקיי? קהל היעד שזה לא יהיה בוואטסאפ. זה ברור. יפה מאוד, אז איפה קהל היעד שזה נמצא? כי הרי בסופו של דבר אני רוצה לפרסם לקהל היעד שלי. פה אנחנו באמת נכנסים יותר לקטע של התתי מגזר. אני חושבת שככל ש... וזה מה שחשוב אבל. כן. אם אתה מפרסם במגזר החרדי, אתה חייב להכיר את תתי המגזר ואת המוצר שלך, ולבצע את ההתאמה. ברור. אז כאילו, כמו שלנו יש המון תתי מגזר, ואני חושבת שככל שהתת מגזר הולך ונהיה שמרני יותר, מצד אחד יהיה לך יותר קל למכור לו, כי הוא לא חשוף למלא אופציות, מצד שני, באמת יצטרך להגיע אליו בדרכים מאוד מסוימות. זאת אומרת, מקומונים, מודעות בבית כנסת, קווי נייס. מעולה, בואי ניקח שנייה שתי עסקים כאילו גדולים, מקווה שזה בסדר, לקחת שתי עסקים ממש בשם שלהם, אוקיי, ניקח את בשנת יוסף, אוקיי, שהוא סופר מגזרי, וניקח את חשמל הקרן אפילו, אוקיי, שהוא גם סופר מגזרי, אוקיי? אוקיי. נכון? אני טועה בזה? כן. בתכלס, זה המציאות, לא נכנס עכשיו לסופרים, לסופרים זה באמת, יש כאלה שכן, זאת אומרת, הם כן גולשים מחוץ לזה. למשל יוסף, אין הרבה מה לחפש בוואטסאפ או בסטטוסים. אגב, אתה יודע שיש להם אתר. יש להם אתר, אבל עוד פעם, כי הצריכה של אינטרנט במגזר החרדי, לא וואטסאפ, היא 70 ומשהו אחוז. הוואטסאפ הוא 35%, וגם לא כולו עם סטטוסים. הסטטוס הוא רק 25%. זה בדיוק הנקודה. אוקיי, זאת אומרת, שאם את רוצה לפרסם בסטטוסים, אז את צריכה לפרסם, אז את בעצם, אם נסתכל על זה שנייה ככה, כשאת מפרסמת בסטטוסים, את מפרסמת רק ל-25% מהמגזר. עכשיו, מאוד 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 כדאי לך, שקהל הלקוחות שלך, שאותו את מחפשת, והמוצר שלך מתאים לו, הוא נמצא באותם 25%. ואם את מפרסמת באותם 75% הנותרים, שזה המדיה מודפסת בדרך כלל, או קווי הנייס, או אפילו מיילים. שזה אגב, במגזר החרדי בעשור האחרון, מיילים הוא נושא בפני עצמו. השיווק במיילים, קהילות במיילים, זאת אומרת, זה משהו ש... יש לך גם את הצ'אט גוגל היום, שהוא ממש כמו וואטסאפ בתוך המייל. גוגל צ'אט, כאילו, לא יודע, מתי הסרט כתב על גוגל צ'אט? אני לא, אבל אני יודעת שהיום הבחורי הבנות בסמינרים, זה כולם שם. יש להם קבוצות, יותר ממה שככל נראה, יותר מקבוצות שלי יש בוואטסאפ, הן נמצאות בקבוצות בגוגל צ'אט. אגב, שאני הייתי בסמינר לפני 12 שנה, אני הייתי בין היחידות שהיה להם צ'אט גוגל, זאת אומרת. אז היה גם ניסיון של גוגל, אגב, לעשות כמו פייסבוק, מעגלים, היה גוגל פלוס משהו? גוגל פלוס. והיה לפני זה גם משהו שנקרא באז. שתיהם לא הצליחו, כן. לא זוכר את זה כבר, גוגל פלוס אני כן זוכר, ועוד פעם, גם משהו שלא הצליח, גוגל, הצ'אט של ג'ימייל הוא אחד הוא בעצם החלופה של וואטסאפ למגזר החרדי, אבל רק בהתכתבות. זאת אומרת, את לא יכולה לעשות שם סטטוסים. נכון. ושם את צריכה יותר לנושא של קבוצות. ודיבור במייל זה משהו שהוא סופר מגזרי היום. ב3-4 שנים האחרונות הוא נהיה סופר מגזרי. לא בטוחה.
עדיין גם המגזר הכללי משתמשים במיילים. גם עדיין במגזר הכללי משתמשים גם בעיתונות מודפסת. השאלה מה האחוזים הגבוהים. אני חושב שהיום המגזר החרדי היום נמצא, ככל הנראה, לפחות פה בארץ, במקום הראשון בנושא של שיווק במייל. זאת אומרת, שיווק של תכנים, שיווק שממש אנשים שעוברים משפך שיווקי, קורסים, סדנאות, שזה הדברים שהכי נשפכים שם בזה, ניוזלטר. ניוזלטר, כמה את נתקלת היום בעסקים, סליחה, של המגזר הכללי, שמשתמשים בניוזלטר. ניוזלטר זה הדבר החם במגזר הכללי, של אותם 75%, אמרנו, 25% נמצאים בסטטוסים, יש 75% שלא נמצאים בסטטוסים. אוקיי? כאילו, תירשם לניוזלטר. ואתה צורך שם, זאת אומרת, אני דיברתי עם איזשהו מנהל קהילה, שהוא מנהל קהילה על בסיס מייל. ואתם מוצאים דיוור לאלפי, לדעתי מעל 10,000 חרדים וחרדיות, אולי רק חרדיות, אני לא זוכר, וזה דיוור נפתח, וגם לזה אגב, הנה. כמה היום אחוזי הפתיחה הם מאוד נמוכים במיילים. אבל זה בדיוק הנקודה, גם לזה, אם אנחנו ניקח עכשיו את המדיום הזה, אוקיי, דיברנו שנייה על המדיום של עיתונות מודפסת, דיברנו לא דיברנו על זה, לדעתי מספיק, אבל דיברנו על עיתונות, על מדיה מודפסת בבתי כנסת, במודעות רחוב וכולי, שגם זה ניתן למדידה, ודיברנו על עיתונות מודפסת, שזה בעצם ניתן למדידה באותו דבר, זאת אומרת, יש לכם את המספר טלפון, תתקשר לזה ולזה, וככה אתה יכול לראות שהמודעה שלך, באיזה עיתון, אתה מקבל הרבה יותר לידים, אוקיי? ואז אתה יכול גם לדעות מהמספרי טלפון האלה, כמה אחוזים סגרת מהמספר טלפון הזה. המספר טלפון הזה מייצג את המדיום של יתד נאמן, המספר טלפון הזה מייצג את המדיום של המודיע, של המבשר, של מה שזה לא יהיה, ואתה יכול לדעת ככה כמה אחוזי המרה שלך. שזה בעצם עובד באותה צורה, כמו כל העיתונות המודפסת, ואתה מגיע למיילים, היום רוב הכלי דיבור שיש לך, או רובם ככולם לפחות, נותנים לך מדידות פתיחה. כן. מדידות פתוחה, כמה אנשים, כמה מעורבות יש במיילים שלך, ואתה יכול ככה לסנן תכנים ולדעת איזה תוכן היה גרם להכי הרבה פתיחות, וגם גוגל אגב, הקשיחו עמדות לגבי הדואר, זאת אומרת, אם הדואר שלך באמת לא, הרבה מאוד אנשים מחקו אותו, אז אוטומטית המספר שלך נהיה דואר זבל. נהיה ספאם. כל מי שאי פעם תרם ליותר מ4-5 עמותות חרדיות, יכול פעם בחודש לפתוח את הספאם שלו בגוגל ולראות מי הזה המנצח. עכשיו, או שהתוכן שלך לא מספיק מעניין, או שאתה באמת מדבר בהגזמה, אוקיי? מרעיל את הבארות שאתה שותה מהם, אתה פשוט מדבר יותר מדי, וגם זה צריך להבין. בתכלס, זה, אגב, פה אנחנו כבר עולים שלב, שזה, אני חושב היום, מעל 50% בוודאי מהמגזר החרדי, צורך שיווק ביודעין ובלא יודעין, דרך המייל. ואתה צריך להבין ששם, אני חושב שכל בעל עסק צריך להבין את זה, ששם, זה עובד באותה מידה, כמו כל פרסום דיגיטלי. פה אתה כבר חופף, או אולי זה באמת הנקודת משווה שבו אתה עובר ממדיה מודפסת למדיה דיגיטלית. ואתה צריך למדוד את זה כבר בכלים שיש אותם במדיה הכללית. ואתה צריך להשתמש במתודות שקיימות בדיגיטל הכללי. כמה התוכן שלך מעניין, כמה שורת הנושא במייל מעניינת. כמה כותרת קריאטיבית. כן. כמה הצלחת לגרום לאנשים להקליק עליהם. בדיוק, אם פעם... סתם, אנקדוטה מעניינת. זה האוק של המייל. זה האוק של המייל, בדיוק. זאת אומרת, אנקדוטה מעניינת. תקחי, לפחות מהצד שלי, אני מכיר את זה בבתי כנסת. פעם היו עוברים עושים שנור, כאילו, תעת, עם היד. ואז נהיה אלונים, אוקיי? ואז נהיה מישהו שמחלק אלונים, ומדבר בסוף התפילה איזה 2 דקות, איזשהו קמפיין גוואלד כזה, של המצב מאוד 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 קשה, וזה באמת נתן יותר כסף. אוקיי? כי אמרו, אוקיי, יש את האלה הפשוטים, שרק נושא, בסדר, אנחנו לא כל כך מתייחסים לזה, כי אנחנו כבר מכירים את זה. זאת אומרת, זה כבר לא מרגש אותנו, זה לא עושה לנו שום מעורבות. זה לא גורם ללקוח הפוטנציאלי, ומי הלקוח של עמותות? הלקוח תמיד זה מי שמשלם את הכסף, התורמים זה הלקוח. ואז הגיע מישהו ודיבר על הבימה של הבית כנסת, ואמר,
קלה עם בחורה עם 17 ילדים, שהאמא ואבא נפטרו וצריך כסף, אוקיי, שזה דברים עצובים, נכון? ובהתחלה זה תפס, ואנשים הוציאו הרבה יותר כסף על זה, והיחס המרה של אותו קמפיין הצליח הרבה יותר, אבל אז כולם התחילו לעשות את זה. ואז זה כבר נהיה הרבה פחות מרגש. וכאילו, מה השלב הבא? זאת אומרת, אז התחילו לדבר, אוקיי? התחילו לדבר סליחה, ואז היה תקופה שהתחילו להביא, זה החתן, והגיע בן אדם, אמר, החתן פה לידי, הוא מתחתן מחר, תקופה אותו חתן מתחתן מחר, בלי לזלזל כמובן, וגם זה בהתחלה, אוקיי, אז סבבה, זה הצורת שיווק החדשה, זה גורם לנו למעורבות הרגישית בתוך השיווק, וגם זה נגמר, גם זה יחס ההמרה ירד מאוד. אני חושבת שאנחנו עכשיו בשלב שמקליטים אותם בטלפון, אתה שומע מישהי בוכה, כן, או שמסריטים אותה או משהו, אבל גם זה, כולם כבר מכירים שללחוץ 9 על כל הטלפונים שאתה מקבל, כי מי מאיתנו כבר לא מוצק מלשון מציקים לו, אולי לא יודע אם יש כזאת מילה, אבל לצורך הדוגמה, מהטלפונים שהוא מקבל. מה זה אומר 9? הנה, אני אתן לך פה אפילו טיפ מטורף. בשביל שלקבל טלפון ממחר זה וזה מתחתן וצריך, את לוחצת 9 ואת מוסרת מהרשימת דיוור. זה משנה חיים, זה משנה חיים. זה רק בשביל זה. בדיוק, זה משנה חיים לכל מי שמאזין וצופה בפודקאסט הזה. אז כן, ללחוץ 9 זה מסיר, אבל הם שורפים מספרי טלפון הרי כמו לא יודע מה. הכמויות של המספרי טלפון, אז להתחיל ללחוץ 9. אני כבר צריך את החבר כנסת הזה שיעביר חוק הספאם בפלאפונים כשרים, כי באמת זה בלתי נסבל. יש תחושה שזה לא יקרה. אבל הנה, אגב, זה מדיד מאוד מאוד טוב לאיך שהמדיה החברתית, הארדקור, מתקדמת. והמיילים, בהתחלה קיבלת מייל, ואתה רואה תמונה של קלה, שבמיילים זה כבר היה קצת יותר, זה לא יכולת להדפיס את זה במודפס, אבל במייל אתה כן יכול להדפיס את זה, אוקיי? זאת אומרת, זה עובר גם וזה היה מרגש בהתחלה, ואני זוכר את עצמי אפילו, סליחה, כאילו, אבל לי זה היה הרבה יותר טאץ', והייתי תורם הרבה יותר. ואז אתה מתחיל לקבל את זה על בסיס יומי, מ7-8 מקומות, וזה כבר נכנס גם לספאם. אז זה מאבד את זה, וככל נראה יקרה משהו בעתיד הקרוב, שזה כבר יהיה כבר יותר אישי. אבל זה ההתקדמות וההתפתחות שיווקית פרסומית לאיך להביא לידים, וככל שמתקדם יותר בשיווק הטכנולוגי, היכולות מדידה שלך והדיוק, וזה אולי כל מה שאנחנו מדברים פה, על לדייק את הכסף שלך, כי בסופו של דבר אתה רוצה שכל 100 שקל שאתה מוציא על שיווק, מחזיר לך פי 10, פי 100, פי 3,000, לא משנה מה. זה נקרא ROI, נכון? ROI, נכון, בדיוק. ה-ROI שלך הרבה יותר מדויק, ומראש השיווק שלך לקהל היד שלך הרבה יותר טוב. אז אם את מוכרת טיכל, או שאתה מוכרת טרוגים מאוד מיוחדים, אתה צריך קודם כל להבין איפה זה נמצא. זאת אומרת, הרבה מאוד אנשים משקיעים היום בפרסום בסטטוס, אוקיי? אני חושב זאת אומרת, הם משקיעים כי זה טרנדי. הם משקיעים כי זה טרנדי, בדיוק, אבל קהל היד שלהם לא נמצא שם. אז אולי הקהל ישיר לו, יש פרסום עקיף של, זאת אומרת, הקהל יש את הצופים, והם הופכים לשגרירים ועוברים את זה הלאה. זה יכול להיות שזה יעבוד, כי בסוף אנחנו מעגלים, זאת אומרת, אנחנו קהילות, אז אותם צופים והולכים לאלה שאין להם וואטסאפ, ומעבירים הלאה, אז יהיה יותר חלש, יהיה עד פחות, אבל אני לא חושבת שמפרסם בסטטוס לא יקבל בכלל. אוקיי. אני חושבת. בואי נגיד כמה היום עולה, תני לי מספרים בערך, כמה עולה היום לעשות הגרלה, אם אני עכשיו בעל עסק ואני רוצה עכשיו להגדיל את צפיות הסטטוס שלי בוואטסאפ, אני רוצה לעשות הגרלה, כמובן אם אני רוצה לעשות הגרלה, אני הולך לקליקלס, אוקיי? כמה עולה לי כזה דבר? תני לי טווח מחירים. אוקיי, אז בוא נגיד ככה. שאלה אישית מדי, אבל... לא, זה תשובה, אבל השאלה אם זה לפרק הזה, לפרק הבא. לא, אוקיי, בואי נעשה שתיות. אני אגיד את זה על קצה המזלג ככה, אני מאמין ואנחנו נחבר את זה לפרק הבא. כן, פרק הבא אנחנו נדבר על הוואטסאפ ועל עולם הוואטסאפ, אז אנחנו נדבר על זה בהרחבה. אבל באמת היום, הגדלת צפיות נהיה יקר, אוקיי? זאת אומרת, יש לך שתי אופציות, או לעשות משהו אישי, ממוקד לקהל היעד שלך, אבל אז יש לך בעצם את כל העלויות עליך, שזה אומר פרסום, שזה בדרך כלל אושיות, סרטון, שזה העוק, בוט, שזה בעצם לאסוף את כל הלידים ולגרום להם להפוך לשגרירים, לשתף הלאה,
תתני לי שנייה את השורה התחתונה, כסף. אני עכשיו פותח את זה, אני עכשיו רוצה להגדיל את הצפיות שלי בסטטוס. אז אוקיי, אז עוד פעם, אם זה קמפיין ממוקד לקהל יעד, יהיה לך כמה זה בין מה למה? בין 10,000 ל-40,000? כמה עשרות אלפי שקלים, אוקיי? בין מה למה? 50-60 אלף שקל, באמת לצאת עם קמפיין מטורף, אוקיי? אוקיי. אתה יכול... איפה זה מתחיל אבל? איפה זה מתחיל? מתחיל ב-10,000? זה מתחיל ב-5,000? מינימום 10,000. מינימום, זאת אומרת, אנחנו מדברים פה על בין 10,000 ל-70,000 שקל כדי להגדיל צפיות שלי בסטטוס, אוקיי? כן. יפה מאוד. שזה סכום. זה סכום לבעל עסק, זה סכום שיווקי גדול. ואת אומרת לבעל עסק אבל זה השקעה חד פעמית. כאילו, יש לך מספיק קהילה גדולה, שהיא מניבה לך הכנסות, בלי להוציא עוד כסף על פרסום. זאת אומרת... בשיווק אין השקעה חד פעמית. אמר לי פעם רועי ריבק, שהוא אחד מהאנשים שהכי חזקים בשיווק הדיגיטלי, בפייסבוק ובאינסטגרם, הוא אמר לי, אם אתה נכנס עכשיו לנושא של שיווק דיגיטלי, אתה הולך להיפרד כל חודש מ-5,000 שקל. תעשה חשבון. אני לא מסכימה. אוקיי, בסדר. אני אגיד לך עוד פעם, בתור אחת, שבחיים לא עשתה פרסום ממומן. אוקיי? 3.5 שנים, לא עשיתי בחיים פרסום ממומן. אבל לא שיית רשת לבד? לא רשת, אבל עוד פעם, מה עשיתי? הקמתי קהילה. זאת אומרת, השקעתי... כי את יודעת לעשות את זה, כי זה המקצוע שלך. זה לא המקצוע שלי, המקצוע שלי טכנולוגיה. המקצוע שלך הוא טכנולוגיה, אבל טכנולוגיה סביב קהילה, סביב הוואטסאפ. לא, זה ערוץ שיווק שבחרתי. באותו מידה יכלתי לפתוח רשימת מיילים, יכלתי לעשות ממומן בגוגל, ויכלתי ממומן בפייסבוק ובאינסטגרם. אוקיי? אני כאילו בסוף ראיתי את הערוץ שלא יודעת איכשהו, התגלגלתי לשם, הבנתי אוקיי, התחברתי לקונספט, ואוקיי, עשיתי את זה, אבל כמוני יש המון. זאת אומרת, היום כל בעל עסק שבאמת רוצה לעבוד בשיטה הזאת, הוא הופך לאושיית רשת, בוא נגיד, יש לזה מלא שמות, יוצר תוכן, בעל עסק שמשווק את עצמו, לא משנה מה. אבל זה פשוט צורת שיווק, זה צורת שיווק. מדהים, מעניין, אוקיי. אבל אתה משהו, אבל אנחנו עדיין עומדים במספר הזה של בין 10 ל-70,000 שקל. אבל בוא, בן אדם שמשקיע כל חודש 5,000 שקל, הוא יגיע, תוך כמה זמן הוא יגיע ל-70,000 שקל האלה? גם מאוד מהר. נכון. אז הוא השקיע את זה חד פעמי פעם אחת, ועכשיו יש לו כמה שנים שיש לו קהילה שמניבה לו, והוא משקיע כמה שנים, ויעבור את ה-70,000 גם. אוקיי, בסדר, אני אומר, אבל עדיין, הסכום הראשוני שאני צריך להשקיע, שאני פה שפותח מותג חדש, ואני רוצה שיהיה לי הרבה מאוד צופים, זה בין 10 ל-70,000 שקל, אוקיי? שזה מנעד מאוד מאוד גבוה, אבל סבבה. אבל יש גם את האופציה השנייה, שהיא יותר זולה, ולא אמרתי אותה, שבאמת היום מי שרוצה להגדיל צפיות, באמת בסכום נמוך, יש את ההגרלות השיתופיות. אוקיי, אבל בואי נשמור על זה שנייה. שאגב, משם הגיעו לי רוב הצפיות. בואי נשמור על זה, אבל לפרק הבא. הנקודה שאני רוצה להגיד פה, זה שזה הסכום שאתה משלם, בממוצע של 35,000 שקל, להגדיל צפיות בסטטוס, ויעלה לך מודעות רחוב מודפסות 20,000 שקל. אתה לא תעשה אותה פעם אחת, כל תקופה. בסדר, לתקופה יעלה לך 30-35,000 שקל, מודעות בחינמונים, אבל אם קהל היעד שלך נמצא באותן מודעות רחוב, אתה תעדיף לשלם מה שנקרא לשיווק ישיר, ולא לשיווק עקיף. אותו סכום. אבל תראה, פה אתה עושה פעם אחת במודעות רחוב, מקבל מחירה ישירה. אבל מה יקרה חודש הבא ועוד חודשיים? הם לא יזכרו אותך מהמודעת רחוב. לא, אבל כן יצרת בום. זאת אומרת, אז פעם אחת יצרת, אבל בסטטוס אתה כל הזמן נמצא בתודעה שלהם. אתה כל הזמן נמצא בתודעה, ולא משלם על זה כסף. אתה עדיין תצטרך לעלות תכנים, אתה צריך לעשות כסף. אתה עדיין תצטרך פעם בשנה או פעם בחצי שנה ללכת לקמפיין של להגדיל צפיות. כי בסטטוס אתה לא... מה זה? יש לך קהילה, זה יותר קל, כי אז אתה יכול לרתום את הקהילה. נכון, אז הסכומים הם יותר נמוכים, אבל אתה עדיין תצטרך לצאת, אני עדיין צריך לחזור אלייך, כדי שתביא לי עוד איזשהו יצירה טכנולוגית, שתגדיל את הצפיות ב-10-20%, לא משנה מה, הקמפיינים של פסח, הרי עסק הוא כמו יהודי. אין כזה דבר שהוא סטטי. אם אתה סטטי, אתה בירידה. או שאתה עולה או שאתה יורד. אתה כל הזמן חייב להיות בעלייה. ועלייה זה אומר לעלות במחירות. מחירות זה אומר להביא עוד לקוחות. לקוחות זה אומר להביא עוד צפיות, כי לקוחות הם בסופו של דבר, אם אתה מוכר מוצר חד פעמי, ויש לך את אותם צופים כל הזמן, אז אוקיי, מכרת להם, סיימת את ה-10,000 צופים. זה כבר הגדרות של המוצר, יש לך מוצרי המשך, בדיוק, יפה מאוד. אז לא יכולה להגיד, את יכולה להגיד, אני אומר, תמיד זה יהיה נכון הרבה יותר, אתה חייב תמיד להגדיל את מעגל הצופים, כדי להגדיל את מעגל הלקוחות, כדי להגדיל את מעגל את ההכנסות וכו'. אבל אתה יודע שנייה, אני אגיד רגע, מה ההבדל מאוד מאוד משמעותי בין שיווק בסטטוס לפרסום, ומודעות. זה פרסום וזה שיווק.
שתי דברים שונים. אוקיי, אז אני חושב שזה משפט חזק, זה משפט עוצמתי. זה פרסום וזה שיווק. ופרסום זה משהו חד פעמי. קמפיין זה פרסום. כל אחרי זה התוכן בסטטוס זה שיווק. עכשיו, כל אלה שצופים בך, אוקיי, אפילו אם מיצית אותם, אבל הם הפכו לשגרירים והם מפיצים את זה הלאה. זאת אומרת, תמיד יהיה לזה עד מאוד מאוד גדול, כי ככל שאתה בתודעה שלהם, הם ימליצו עליך יותר. אתה יודע כמה אנשים באו אליי ואמרו לי, הייתי צריך בוט, או חבר שלי היה צריך בוט, ואתה ראשונה שקפצת לי, כי אני כל יום צורך תוכן כן, שלך. אני רואה את זה צריך הרבה בסטטוס. זה מטורף. והרבה אנשים באים אליי, הפנה אותי זה, אין לי מושג מי זה, אין לי מושג. רגע, אוקיי, מעולה. כאילו זה הופך להיות פה לאוזן על ידי עוקבים, אתה מבין? כל זה אורגני. אני מסכים. אני חושבת שאין דבר יותר מטורף מזה. אני מסכים עם המשפט שלך של מדיה דיגיטלית מול מדיה מודפסת, זה פרסום וזה שיווק, אני מסכים איתך, אני לגמרי לא מסכים, וזה בסדר שאני לא אסכים איתך, אני גם לא מסכים שאחד דורש תחזוקה ואחד לא דורש תחזוקה, וההוכחה היא את, אגב, את לא מפסיקה לייצר ולהעלות תכנים מעניינים, גם בעולמות ה-AI, גם בעולמות הבוטים בסטטוס אצלך, אוקיי? זאת אומרת שגם את זה את צריכה לתחזק. גם הודעות רחוב, אני צריך לתחזק. אם אני עכשיו פותח מותג ואני רוצה בבום אחד להגיע לאיזשהו מקום... פה אני משקיע זמן, עכשיו אתה משקיע כסף. את משקיעה זמן, אבל הרבה מאוד אנשים אחרים שאין להם את היכולת להשקיע זמן, כי הם מבחינתם לא האנשים שיעמדו מול המצלמה, אז הם ישלמו לאנשים אחרים, וזו התעשייה של אושיות רשת במגזר החרדי, שהם יעשו את העבודה הזאת בשבילך. והחרדים לא המציאו את זה, החרדים העתיקו את זה, זאת אומרת, האושיות זה המודעות רחוב של הדיגיטל. יפה מאוד, בסדר גמור. אוקיי, לא פעם הם פרסום, הם לא שיווק. לא כל בעל עסק יכול לעמוד עם הטלפון שלו ולהעלות תוכן ישיר לצופים שלו. ברור. לפחות רובם לא. אגב, תדע לך שיש סטטוסים מאוד מאוד גדולים של אלפי צופים שהם לא מעלים את עצמם. בדיוק דיברתי עם מישהי שיש לה חנות מתנות, יש לה 3,000 צפיות, היא לא מעלה את עצמה ולא מעלה שום דבר חוץ מהמוצרים שלה. אוקיי, וואו, והפתיע אותי, אמרתי, היא לא, אולי פחות, אני לא יודעת, יכול להיות שקונים ממנה הרבה, אבל אולי הרמת אמון שלהם באה באופן אישי פחות. לא, אבל... אולי זה לא מפריע לחנות שלה, זאת אומרת... אבל הנה, אבל אם היא צריכה להגדיל צפיות בסטטוס, ואנחנו מדי לדעתי דיברנו בסטטוס, כי יש לנו פה דברים אחרים, ואנחנו רוצים לשמור את זה לפרק הבא, אבל אם היא צריכה להגדיל צפיות בסטטוס, התוכן המודפס שלה בסטטוס צריך להיות סופר מעניין. אבל, תשמעי, יש הרבה מה לדבר על זה. בוא נדבר על זה בפרק הבא. אוקיי. אם נסכם שנייה את הפרק הזה, כשאנחנו תמיד מוצאים כסף על שיווק, השיווק יכול להיות, במגזר החרדי יכול להיות, מודפס במודעות רחוב, בחינמונים, ביומונים, בשבועונים, במגזינים אפילו, כמות, בסופו של דבר, הכמות צפיות, לפחות בחינמונים, וביומונים ובשבועונים, הכמות צפיות זה כמות ההדפסות. אנחנו מדפיסים ב50,000 עותקים, אנחנו עושים ב200,000 עותקים, אוקיי? זאת אומרת, זה אמור להגיע בסופו של דבר ל200,000 צפיות, נקרא לזה ככה, פחות X% של עיתונים שסתם נזרקים, מתוכם כמה פניות אני אקבל אם אני השקעתי ביומון 50, שמדפיס 20,000 עותקים, וקיבלתי 1,000 פניות, אני כנראה לא נמצא במקום הנכון שלי, אוקיי? ואם הדפסתי 10,000 מודעות רחוב, ומתוכם קיבלתי 100 פניות, אני כנראה לא נמצא במקום שאני נמצא בו, או כי לא הדפסתי את זה במקומות הנכונים, או כי לא פניתי לקהל היעד הנכון שלי, או כי התוכן שכתבתי הוא לא נכון, שזה גם הגיוני, והשלב אחרי זה, הוא ניתן לי מדידה בכלים טכנולוגיים, כמה שיחות קיבלתי מכל אזור שבו הדפסתי את המודעות, וכמה מתוכם סגרתי. ושם המשפך השיווקי הזה של אחוזי המרה, שם משחק לי מאוד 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 טוב בכלים טכנולוגיים, ליכולת שלי לדעת איפה לשים את הכסף שלי, איפה לפזר או איפה לרכז את הכסף השיווקי שלי. ובפרק הבא באמת נתמקד הרבה הרבה יותר על הנושא של וואטסאפ. יאללה, יש למה לחכות. מגניב. זה היה מחדשין, הבית הטכנולוגי למגזר החרדי. נתראה בפרק הבא. אהבתם? שתפו ודרגו. יש לכם תגובה או נושא לפרק? שילחו את המילה מחדשין לבוט שלנו בוואטסאפ 055-306-6551 או שילחו מייל לכתובת podcast@מחדשין.com. לשמיעת כל הפרקים היכנסו לאתר שלנו מחדשין.com.